פניתי לשמעון שיכתוב לי שיר לאלבום השלישי, שאני עובדת עליו עכשיו, והחיבור הגיע ממקום אחר בכלל, זאת אומרת, איך שהוא תפס את הגיטרה, ואיך שאני התחלתי לשיר, והוא התחיל לשיר, וקצת קולות, וקצת זה, פתאום, אתה יודע, המוזיקה עשתה לנו כזה משהו בפנים, ומיד התחלנו להשתעשע ברעיון, שאולי לעשות דואט, ואז הגענו אולי למופע, וכל מי שמסביבנו נורא התלהב. אמרתי לה, אתה יודעת מה שירי? יש לי רעיון מצוין. בואי, את תערבי את המנהלים שלך, אני אערב את המנהלים שלי, אז שישברו את הראש. אנחנו הסכמנו, הכל בסדר, לחצנו ידיים. אנחנו יודעים שאנחנו אנחנו זה בסדר, יש חיבור. והמופע הזה כולל כמובן לא רק שירים שעשיתם ביחד, אלא כל הלהיטים. הלהיטים שכתבתי, ביחד גם עם השירים של שירי, וביחד כזה... שמעון כתב הרבה שירים גם לאחרים, אז יש הרבה הפתעות במופע. מעבר לשירים שלו ולשירים שלי, אז ככה... זה יוצא כזה שכמעט כל שיר, אם לא כל שיר, אז זה שיר שהוא נורא מוכר, ואז זה נורא כיף. אז בואו נדגים. יאללה. יאללה, זה כיף. Sentiment dans ton âme caresse comme d'habitude de mon cœur directement. Le regard triste de tes yeux me fait triste comme toi. Quand tu ris, je rigole comme toi. Je t'aime avec l'air plus clairissant. Quand la nuit arrive, je trouve la foi. Regarde ces deux murs. Et maintenant sois sûr. Et même si tu meurs, t'es toujours très belle. Regarde ces deux murs. Et maintenant sois sûr. Et même si tu pleures, t'es toujours très belle. Sometimes I sit and wonder what it is you're looking for behind your eyes. You hide your lies, and every time I see right through you, you just smile at me and whisper all the things you know. I wanna lay all day between your arms. We watch the sun go down and kiss the stars.
מבוכה